לא פיגוע, הפך להיות מיסטיקאי, שם את אורי גלר בכיס הקטן. אז אני מציע לשר ארדן, תלך תהיה אורי גלר, תעשה המון כסף במקום להיות שר. ואתמול, אתמול, בלב מדינת ישראל, פיצוץ, בזמן שאוספים מידע ארכיוני על הפצצה האיראנית, הפצצות בתוך המדינה הופכות בחברה הערבית לשגרת חיים. האם זה מצב נורמלי? חברים, במדינה נורמלית, במדינה נורמלית, עם עשרות הרוגים, שר משטרה לא נשאר בתפקידו, הוא קם ומתפטר. שר המשטרה נכשל בטיפולו בפשיעה במדינת ישראל, בלב המדינה. אתמול עשרות שעות כל המדינה פקוקה, עשרות הרוגים, ושר המשטרה ממשיך עם תחושותיו, עם אורי גלר החדש. אני קורא לשר המשטרה ולביטחון פנים, תסיק מסקנות. נכשלת, קום תתפטר, קום תתפטר. תודה.